איפור פיראטית לפורים, let's go. זה המדריך הכי מבוקש ever. אז אני מתחילה בעיניים. אני לוקחת את הקורקטור הזה, ואני משתמשת בו בתור בסיס לצלליות. עכשיו אני עוברת לפלטה הזו של סקארה. אני לוקחת את הצללית השחורה, ואני מניחה אותה בזווית החיצונית של העין. ואז אני לוקחת את הצבע החום, ומטשטשת את הצללית השחורה. אני לוקחת את הבורדו. הבורדו פשוט נותן וייב של פיראטית. עכשיו אני עוברת לצבע גוף של סקארה. אני לוקחת את זה עם מברשת קטנה, ואני מניחה את זה על כל החלק הפנימי של העין. זה כזה יפה. אייליינר, למי שאוהבת. אני הוספתי ריסים. אני לוקחת אודם אדום עם מברשת קטנה, ואני מתחילה לצייר את הצלקת. כדי לעשות את הצלקת יותר ריאליסטית אני חוזרת עם השחור והבורדו. ואני פשוט עוברת עליה שוב. אני לוקחת צבע פנים שחור, צריך להרטיב אותו כמובן, ואז אני לוקחת קצה של מברשת וטובלת אותו בצבע, ואני עושה נקודה ככה. ומהנקודה אני פשוט מתחילה לצייר את כל העוגן. והגענו לשפתיים. תוחם מספר 229. תוחם ליידי אין רד של סקארה ואנה זק. אני משאירה את האמצע ריק בכוונה. גלוס מספר 209. עכשיו אני חוזרת לצבע גוף הזהב, ואני מטשטשת אותו על כל הגוף. תגידו שזה לא פסיכי. הוספתי כמה צמות לשיער, ועכשיו אני לוקחת קישוטים לשיער, ופשוט מוסיפה אותם לצמות. וזה הלוק הסופי. תגיבו לי איזה עוד מדריכים לצלם.